היי, אני עטרה אלהיק, אני מאמנת אישית ומנחה תהליכים אישיים מוקלטים בנושאי ריפוי עצמי והעצמה. והכנתי 8 ימי מדיטציה כמו נס ימי החנוכה, ועכשיו אני אעבור איתכם על התוכנית. אוקיי, אז ב8 ימי מדיטציות מונחות, מה שנעשה ביום הראשון נצלול אל סולם ההגשמה, אל הדבר שאותו אנחנו רוצים להשיג. אז ביום הראשון, אחרי שעבדנו על הגשמה ואיפה אנחנו רוצים להיות, ביום השני אנחנו עובדים על איזון פנימי. להתמרכז, למצוא את הכוח שבפנים, להתארגן עם הגוף, להתארגן עם האנרגיה שבה אנחנו רוצים להיות, עם הכוחות הפנימיים, ואנחנו הולכים אל האיזון הפנימי. ביום השלישי נעבוד על החוזקות שבתוכנו, איזה משאבים יש לנו, איזה כוחות, האמונות שלנו, הערכים, מה מניע אותנו קדימה, מה עוזר לנו להיות חזקים בתוך האמונות שלנו, בתוך הדברים שאותם אנחנו רוצים להגשים. זה כולל ירושות, מורשת שקיבלנו מההורים שלנו ודברים שאנחנו רוצים להמשיך. כל החוזקות שלנו נראה אותם במדיטציה של היום השלישי. ביום הרביעי אנחנו בתוך המדיטציה נתבונן במבט על הסיטואציה, על עצמנו, על ציר הזמן של חיינו. היום החמישי יעסוק באומץ. בתוך המדיטציה על האומץ אנחנו נזכר בתוך ציר הזמן שלנו, במקומות שבהם היה לנו אומץ במהלך החיים, ונשאב משם כוחות, נשאב את האומץ הפרטי שלנו. אז 5, האומץ. היום השישי יעסוק אחרי שעברנו כברת דרך ואספנו את האומץ ממהלך חיינו וממודלים ומהטבע. היום השישי יעסוק כבר בצעד הראשון, איך אנחנו יוצאים בתוך המדיטציה, איך אנחנו יוצאים מאזור הנוחות שלנו אל הצעד הראשון, ואיזה פוטנציאלים, איזה יכולות אנחנו יכולים כבר לממש במציאות שלנו. 6. זאת מדיטציה שבה אנחנו כבר נבדוק מהם הצעדים הראשונים ונבחר מהו הצעד הראשון שבו נוכל להתקדם אל המטרה שלנו. אז אחרי שעברנו כברת דרך והגענו כבר גם לצעד הראשון, המדיטציה הבאה תעסוק בהתמדה. איך אנחנו בונים הרגלים חדשים על מנת להגיע אל ההגשמה שלנו. אז היום השביעי, המדיטציה ביום השביעי תעסוק בהתמדה, והעוגנים שאנחנו יכולים בחיי היום-יום, הרגלים שאפשר לאמץ לעצמנו. היום השמיני והאחרון יעסוק בזרימה, כמו בטבע, יש לנו מחזוריות, יש לנו עונות השנה שמתחלפות, וכך גם אנחנו לומדים לזרום, לומדים לסלוח ולשחרר ולהתקדם הלאה. אז 8, יש לנו... זאת התוכנית של 8 ימי מדיטציות, נס כמו בחנוכה, קצת פרטים על המחיר. 8 ימי נס זה יעלה לנו, ניתן שם 11 שקלים כדי שכל יום יהיה לנו מספר טוב, 11. 8 ימים, 88 שקלים. זה מה שעולה החבילה. אני מזמינה אתכם בפיילוט להצטרף אליי, אל האתגר. תודה, מחכה לכם.